יש מקום ביהדות לדבר הזה? או אין מקום ביהדות לדבר הזה? אנשים חוששים מעין הרע. איך נוצרת עין הרע? זו גם גמרא מפורשת. הגמרא בבבא בתרא אומרת שהאדם לא יעמוד בקמתו של חברו מפני עין הרע. זאת אומרת שהאדם לא יעמוד ויסתכל הרבה זמן על תבואה שמצליחה, תבואה עומדת בקמותיה, על תבואה שמצליחה לחבר. מה האדם עושה שמסתכל על סחורה יפה של החבר? מה הוא מסתכל? מה הוא מתבונן? כבוד הרב דיבר על עין טובה. עין רעה הפוכה מעין טובה. עין רעה מתחילה מזה שמישהו מביט על האחר בצרות עין. הוא אומר, למה יש לו יותר ממני? למה הצליח ואני לא? זה מתחיל ממישהו מסתכל. אבל כשמישהו מסתכל, זה שמסתכלים עליו בעין הרע, או לא נתנו בו עין הרע. במי זה תלוי? במי שמתבוננים עליו. אם הוא חושש לעין הרע, עין הרע תפגע בו. אם הוא לא חושש לעין הרע, עין הרע לא תפגע בו. זה המושג בלי עין הרע. מה פירוש הדבר? יוסף הצדיק, למה נקרא צדיק? התורה מסופר שאשת פוטיפרה העמידה אותו בניסיון. ומסופר במדרש שהיום הזה הלכו כל המצרים לאיזה יום חג שלהם. יום חג שלהם. ושאלו את גברים ונשים, שאלו את אשת פוטיפרה, למה את לא הולכת? אמרה, אני לא מרגישה פה. דאגה שכולם ילכו רחוק מהבית, ואף אחד לא ידע מהעניין. אמרה ליוסף, אתה יודע איפה כולם נמצאים עכשיו. אתה יודע בדיוק איפה כל המצרים נמצאים עכשיו. זה לא רק שאתה ואני בבית, אף אחד לא יכול להגיע פה, ואף אחד לא ידע. אבל יוסף לא עשה את החשבון אם ידעו שהוא חטא או לא ידעו שהוא חטא. מה כתוב? דמות דויקונו של אבא עמדה לו בחלום. אצל יוסף באותו עת של הניסיון, אביו ירד לו בחלום. דויקן של אבא. מה זה פירוש הדבר? העולם הטהור של המסורת, של מסורת ישראל, שעוברת מאב לבנו ומאם לביתה, מסורת ישראל עוברת לו אצל יוסף. והוא לא חי את העולם, מה חושבים עליי, מה יגידו עליי. הוא לא נמנע מעבירות בגלל מה יגידו, והוא לא מקיים מצוות בגלל מה יגידו. הוא חי את העולם הפנימי שלו. כשאדם חי את העולם הפנימי שלו, לא אכפת לו מה השני חושב. לא אכפת לו מה השני חושב, אין עליו עין רעה. לכן נאמר בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. אמר רבי יוחנן, אנא מיוסף קאתינה. אני הגעתי מיוסף. לא אכפת לי מה שחושבים עליי. אם לא אכפת לי מה שחושבים עליי, לא אכפת לי מעין הרע. אז עין הרע לא יכולה לגעת בי. זה מה שרבי יוחנן לימד. יוצא שבעצם שתי הברכות ליוסף ובניו שנמצאות כאן בפרשה עוסקות בעניין המיוחד הזה של עין הרע, ולא לחשוש לעין הרע, לא לחיות עין הרע. וזה תמיד צריך ללמד אותנו את הנקודה הזאת, לא להסתכל בצרות עין אחרים, ולא אכפת לנו מה שאחרים חושבים, לעשות את האמת. ולכן שנמצאים פה 11 חודש ועושים דברים לאבא שלא נמצא ולא מרגיש ולא חש, ועושים את זה לשם שמיים, זו נקודה מאוד יסודית ואמיתית, דמות דויקנו של אבא פנימית בעניין.
אנחנו גם נמצאים ממש בכניסתו של יום עשירי בטבת. יום עשירי בטבת, שנקרא בפסוקים צום העשירי. החודש הזה, חודש טבת, לפי מניין מניסן, הוא החודש העשירי, ולכן זה צום העשירי, שבעזרת השם כי יתקוים לנו מקרא שכתוב, יהיה להם לבית ישראל לששון ולשמחה. צום העשירי, הרבנות הראשית קבעה אותו כיום הקדיש הכללי. יום השואה, שנקבע בשלהי ניסן, הרבנות לא קיבלה את זה, כיוון שבניסן לא מספידים ולא עושים תעניות. לכן הרבנות קיבלה את זכר עניין השואה לעשות ביום עשירי בטבת. על מה אנחנו נכנסים ליום שיש בו תענית שנופלת גם ביום שישי מוריי ורבותיי? מתענים עד שבת ביום שישי. על מה הצום הזה של עשירי בטבת? נשים לב כמה דברים בסליחות של עשירי בטבת אנחנו אומרים אותם בעניין הזה. התחיל המצור על ירושלים, רק התחיל. לקח עוד הרבה זמן עד שנחרב בית המקדש, אבל שיש התחלה שהגויים צרים על ירושלים, זה כבר תחילת החורבן. וזה העניין של דבר נוסף שקרה בו, עזרא הסופר נפטר ביום זה או יומיים קודם, ונחדו את הדברים של עשירי בטבת. מי היה עזרא הסופר? הגמרא אומרת, ראוי היה עזרא שתינתן תורה על ידו אלמלא כדמו משה. עזרא היה ראוי להיות רבן של ישראל כמשה רבינו. עזרא הסופר שומע שיש הצהרת כורש לבנות את בית המקדש, מעלה את היהודים מבבל עם בעיות של נישואי תערובת, עם בעיות של גויות וכדומה כאן, ועושה מגילת יחסים, ומקים פה את היישוב היהודי, ומתקן תקנות. זה עזרא הסופר, מאנשי כנסת הגדולה. חז"ל אומרים שהוא היה בחינת נביא כמשה רבינו. נביא ומורה הוראה. זהו עזרא הסופר. זה יום הפטירה שלו, יום עשירי בטבת. אבל חז"ל אמרו עוד דבר שקרה בעשירי בטבת. תרגמו את התורה ליוונית. מה רע לתרגם את התורה ליוונית? מה רע בזה? אולי אנשים שלא מבינים שפת הקודש יבינו תורה. פה יש נקודה מאוד יסודית, וברעיון הזה אני ארצה לסיים ברשותכם. יש תרגום שהוא רק תרגום, אבל יש תרגום שפוגע בתוכן. תרגום התורה ליוונית זה היה להוריד את התוכן הקדוש והטהור של התורה לשפה האנושית ולהוציא אותו בעצם מהטהרה של הקודש. אנחנו צריכים להבין שהתורה היא תורה אלוקית. לא אנחנו יודעים את כל המחשבות ואת כל ההבנות, ואנחנו מבינים כמעט. אנחנו כל הזמן צריכים להתעלות במחשבות שלנו, להבין מה כתוב בתורה. כשאתה מתרגם ואתה חושב שהתורה היא כזו אנושית, ואתה מוזיל ומנמיך את התורה כל כך, על זה יש יום צום, שתרגמו את התורה ליוונית. גם לפעמים היום מורידים ומוזילים את התורה בצורה מאוד לא ראויה. הופכים אותה מה שנקרא כאילו אנוש ובן תמותה כתב אותה. וזה דבר שהוא לא נכון. התורה היא אלוקית, ואנחנו במחשבה שלנו מנסים להתעלות לדברים הגדולים הללו של דברי התורה. את הנקודה הזאת צריך לסיים
יום הקדיש הכללי, לזכר 6 מיליון שנספו בשואה, יש לנו חוסר הבנה. איך דבר כזה יכול לקרות? איך ככה רשע כזה בעולם? איך ככה נהגו? יש לנו שאלה. השאלה הזאת, הקדוש ברוך הוא מוביל מהלכים שאנחנו לא מבינים אותם, גם אם לנו יש שאלה. גם בימים אלה לפעמים עם ישראל לא מבין את התנהגות אומות העולם כלפיו. מה רוצים ממנו אומות העולם? עם ישראל עומד באומץ רב מול רשע שמאיים על כל העולם כולו, והעולם חושב להתפשר איתו. זה לא מובן, זה בלתי הגיוני. אבל אם אנחנו נבין את יום תענית 10 בטבת, מה זה תחילת המצור על ירושלים, מה הפסדנו בעזרא הסופר שלו שהקים עולה של תורה ובית מקדש בארץ ישראל, תרגום התורה ליוונית, ונמשיך אנחנו ביתר תוקף וביתר שאת בעין טובה ולקבוע עיתים לתורה ולהתעלות אל צדדים רוחניים יותר גדולים, אז ודאי שאנחנו נשפיע שהצדק בעולם ינצח את הרשע בעולם, וזה תפקידו של כל עם ישראל. אני מודה על הזכות שהייתה לי להשתתף בערב זה, ויהיו הדברים לעילוי נשמת המנוח אהרון בן חמו בן לאה, זיכרונו לברכה. אמן. חזק וברוך לכבוד הרב על הדברים המיוחדים. רוצים להודות לשני הרבנים על המאמץ ועל ההשתדלות שהגיעו לכאן למרות היום הסוער. אנחנו נתפלל תפילת ערבית, ונקווה שהרב יצחק יוסף, הרב הראשי לישראל, יגיע תוך כדי. צריך להבין שיש בעיות בתנועה. עכשיו ראש העיר ידבר, אז ברשותכם בבקשה. לא, אני רוצה להגיד. ברשות מוריי ורבותיי, בטרם הרבנים ילכו לדרכם, אני רוצה להכיר תודה ולהודות לכבוד הרב הראשי לרעננה, הרב יצחק פרץ, מורי ורבי. אני יכול לומר שנפלה בחלקי זכות להכיר אותו מקרוב, ובעקבות עוד בטרם נהייתי לראש עיר, פגשתי ברב הנפלא הזה לא רק כרב עיר אלא כחבר של תושבי רעננה, ולשמחתי עם בחרי גם התקרבנו קצת ביחסי שכנות טובה, ופגשתי בחבר יקר של מורה דרך, שבהחלט אני רוצה להודות לבורא עולם על הזכות הנפלאה שנפלה בחלקי להכיר אותך ועל העצות הטובות שאתה נותן לתושבי רעננה, ובמקרה הזה אני מרשה, אני רוצה להיות תושב רעננה בגלל העצות שלך. וכמובן נקדם בברכה חמה את כבוד הרב מיכה לוי, שזו הפעם הראשונה שאני שומע אותך דורש. אני מודה לך מקרב לב שנהנית על הזמנתנו, מודה לך בשם המשפחה כמובן, מאחל לך עוד שנים רבות וטובות בתפקידך, שתצליח בעיר פתח תקווה. אתה יודע שאנשי פתח תקווה הם גאלו את אדמות כפר סבא, צולת הממון דאז ישבה בפתח תקווה, ובאו וסייעו פה בכפר סבא. אז היום אנחנו גם כן ביחסי שכנות טובה, ואני מודה לך שוב ומאחל לך הצלחה רבה, ואני מודה לכל הקהל שהגיע. אחרי תפילת ערבית כמובן שנוכל סעודת מצווה. תודה רבה, בבקשה כל דבר. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמן אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר.